יקרים, אנחנו מצלמים את עצמנו, עושים ירידה, אז בואו נתחיל. יאללה, רפה. רפה, יאללה. חבר'ה, תראו את הירידה. איזה ירידה. ירידה של החיים. תראו איזה ירידה. תראו איזה ירידה. תראו איזה דריפטים. תראו איזה דריפטים, אחים שלי. תראו איזה דריפטים. תראו איזה מהירות. רפה, אל תתנגש בי. תראו, חברים. תראו איזה נוף. תראו, אנחנו פה עוברים. אנחנו עוברים. עוד שנייה אנחנו מגיעים לגינת כושר. יאללה חברים יקרים, תראו איזה נוף, תראו, אפשר לשבת. הנה אני, חברים, עכשיו סיימנו את הסרטון, זה סרטון מטורף, וזהו, אז סיימנו את הסרטון, אז אני מוחק אותו.